מה קורה חברים? כאן סטיבן אנג'ל מדרופ. אני רוצה להכניס אתכם טיפה לתוך ביט סטייל מייג'ור לייזר כזה, ולהראות לכם איך עושים אולי את הדבר הכי מגניב בז'אנר, איך לוקחים סאמפל מלודי קצר והופכים אותו בעצם למלודיה בטרק. מה שאני מדבר עליו זה בעצם העניין הזה, שבעצם המנגינה הזאת מורכבת מסמפל קצר של ווקל. ככה זה נשמע בהתחלה. אני אראה לכם בעצם איך אפשר ליצור את הדבר הזה. הולכים לאינסטרומנטס, לוקחים סימפלר, אוקיי? סימפלר הוא בעצם VST, שהוא נועד שיכניסו אליו כל מיני סאמפלים נורא קצרים, ואז הוא יכול לפרוס אותם על מקלדת שאפשר לנגן איתה מנגינה. ברגע שלקחתי את הסאונד הזה ושמתי אותו בפנים, אז בעצם לא שומעים כלום, כלום. אז בעצם מהסאונד הזה אני יכול ליצור את המנגינה. בדיוק המנגינה שמעתם מעל. שפה כמובן זה שזה עם אפקטים ושאר דברים. זהו. אתם מוזמנים לראות עוד וידאוים שלי על הביט הזה. יאללה ביי.